כן, טוב, טוב, אז בוא נדבר על התרגיל בית. יש לנו מישור משופע, נכון? ועל המישור יש קצת מים, כן? מים לא בקטע של זולגים, כזה זה רטוב, כן? מכירים הגלצ'ה שהיא רטובה אחרי הגשם, היא פשוט קצת רטובה. אבל אין מפל מים שנשפח, אוקיי? אז יש פה קצת שכבה מאוד מאוד דקה של מים, וכאן יש לנו ילד שנהנה ומתגלץ' למטה, כן? עכשיו, משהו שראיתי הרבה הרבה אנשים עושים, זה אני רציתי שנמצא את א', כוח הגרר, כן? כוח הגרר. עכשיו, כוח הגרר, מצאנו אותו בתרגול, אוקיי? איך עשינו את זה? יש פה כמה מסות, אתם רואים, יש את המסה של הילד, אבל דווקא לא הסתכלנו על המסה של הילד, הסתכלנו על יחידת מסה של הזורם, נכון? לקחנו קוביית זורם קטנה, שהיא במשקל מאוד קטן. אפשר לקרוא לו DM, אפשר לקרוא לו M קטן, כאילו לא יודע. M קטן ו-M M זורם, ויש פה M ילד. ועל החתיכה הזאת, בעצם, על החתיכה הזאת הפעלנו שקול כוחות, נכון? יש? כן. אז שקול הכוחות רק של החתיכה הזאת. אמרנו שהוא שווה DP ל-DT. כן? ברור הסיפור הזה? אוקיי. עכשיו, מה שראיתי הרבה אנשים עושים טעות, זה כאן הרי בסוף אנחנו יכולים את DP ל-DT להגיד שהוא שווה M DU ל-DT, וכאן אני שם את MG, סינוס אלפא. כמובן שהסתכלתי בכיוון X והגדרתי את X כובע להיות בכיוון ההתקדמות. שזה מאוד מזכיר את מה שאנחנו עשינו בתרגול. הרי אני רציתי לעשות לכם שאלה קצת יותר קשה מהתרגול. זה היה הרעיון, אבל היא מאוד מאוד דומה. אצלנו זה הילד המחליק, וכאן הייתה קוביית חתיכת זורם. חתיכת זורם, שעשינו עליו שקול כוחות. עכשיו, ה-M הזה זה M זורם, כי עשיתי פה שקול כוחות על הקובייה הזאת. זה לא המסה של הילד, אל תשימו פה בחיים 45 קילו. אז מה נציב? אני לא יודעת מה להציב. אני לא חושב שאת צריכה לדעת מה להציב. איך אמרנו שמתייחסים ל-M, תכלס, בקורס שמדברים על זורמים? מסה זה לא מעניין כל כך, נכון? אנחנו במקום M נשים, מה עשיתי בתרגול? ציבור. רו-V, נכון? כן, רו-V, וראיתם, זה הרמתי לנו להנחתה להידרוסטטיקה. זה היה הרעיון שבגלל זה התחלתי לדבר על רו המון. של מים. כן, בדיוק. אז כאן צפיפות של מים, בדיוק. למה צפיפות של מים? כי זה מים. זה רו מים, נכון? חתיכה הזאת. בסדר? וכאן היה את האפקט של הגזירה. הילד גוזר את הקוביית מים הזאת, והרצפה מגיבה, אומרת, איה! למה אתה גוזר אותי? יש לנו את מה שקורה לחתיכת, לקוביית זורם שלנו, זה פחק, כן? זה מה שמגדיר זורם, שנוצר לו הדבר הזה והוא לא מתנגד, הוא נותן לזה לקרות, נכון? ניקח זה יאפשר לי עד איזשהו שלב, אבל אם הייתי לוקח מים זה תמיד היה מאפשר לי, כן? אז כאן היה לכם גם איזשהו אלמנט של הכוח גרר, לא גרר, סליחה, של הכוחות גזירה, נכון? של טאו פה וטאו פה, והם בגבעים שונים. זה Y, D, Y, וזה טאו בגובה. Y קראתי לזה בתרגול, נכון? זו אותה בעיה כמו הסליידר שהיה לנו בתרגול, פשוט רציתי לתת לכם משהו קצת יותר קשה לשיעורי בית, כי זה הקטע של מבחן בית, שיעורי בית. כן, לראות שהבנו את התרגול, וגם שצלחנו לאתגר את זה. עכשיו, מה שהיה יפה בשאלה, הרי כוח הגרר הזה הוא משותף. הוא משותף גם לזורם וגם לילד, כן? שמתגלץ. הילד מרגיש שהכוח גרר מעכב אותו, נכון? אבל הזורם מרגיש שהכוח גרר הזה הוא מה שמניע אותו לזוז בכלל, כן? הרי נוצר לנו פה... כאילו כוחות מתנגדים. החוק השלישי של ניוטון, כן. כוח הפעולה והתגובה. זה מה שהיה לנו פה. הכוח שפועל על... כן, אז... על הזורם זה מינוס. בדיוק, אז F שילד זורם... כן, זה בדיוק, ילד, בוא נעשה ילד על הזורם, זה בדיוק מינוס F זורם ילד, נכון? והם וקטורים. אז אנחנו יודעים, כי למדנו בתרגול מספר 1, שהגרר שמרגיש הילד הוא איזשהו קבוע כפול
מהירות או מהירות בריבוע. אנחנו לא יודעים, או מהירות או מהירות בריבוע, כן, תלוי במה שזרקנו, באיזה מהירויות עבדנו, מה קרה, ומי שהתקדם פה, וגם בתרגול ראה שהתקדמנו לקשר ליניארי, כן? בסדר? אז CD הזה מתחבא איפשהו פה, כי אתם תשבו את זה, ותקבלו איזה איכסה כזה, כפול U. אתם תגידו, איכסה, אתה CD. נכון? זה הטריק בשאל, זה הקטע בשאלה הזאת. השאלה הזאת הייתה בעצם להראות שאתם מבינים. עכשיו, שימו לב שאם תרצו לדעת כמה הילד זז, מה קרה לו, מה הסיפור איתו, אז צריך לעשות סיגמה F. עכשיו, ילד, נכון? DP, DT, ילד, בכלל לא, זה היה זורם. זורם, זורם, וכאן כמובן כדאי לעבוד בכיוון X. זה משוואה חדשה לגמרי, עם מסות אחרות, גדלים אחרים, הכל פה אחר. זו שאלה אחרת, הדבר היחיד שמשותף זה שהם חולקים את נקודת המגע הזאת אחד עם השני, כן? עם החוק השלישי של ניוטון, חוק הפעולה והתגובה. בסדר? אז לגבי הנפח, נציב שטח כפול F שנתון? לגבי ה-V, אוקיי? הנפח זה הנפח של הקובייה הזאת. עכשיו זה קובייה דמיונית. זה קובייה שאנחנו החלטנו לבחון אותה. יש לה פשוט, אמרנו שהיא קובייה מאוד מאוד קטנה, כן? אז שימי לב בתרגול, אמרנו שהיא בגובה dy, ויש לה פה שטח חתך a, כן? שטח חתך הזה קריטי לטאו, כי טאו כדי להפוך להיות כוח ולהיכנס פה למשוואה, צריך לכפול אותו בשטח. חלק ב-A. אז תראי שה-A הזה מצטמצם לנו. כן, כן. בסדר? כן. לא שאלה קלה, אבל זו שאלה שאני חושב שמאוד מחייבת אתכם לראות שהבנתם את התרגול. זו הייתה המטרה שלי. כן? בסדר? עוד שאלה לגבי השאלה הזאת? אבל זה בסדר שבאת באמצע. אתה מקליט? אז לא עושה. אני מקליט את זה, אבל שומעים רק אותי. או אותך מאוד מאוד חלש. אז תגידי לי מה הסיפור ו... אני לא הבנתי כל כך את הקטע של על מה אני מנצחת את הילד או את הזורם, כאילו. אני לא יודעת לתרגול, אבל... כן. כאילו התבלבנתי עם המאמצים. אוקיי, אוקיי, אוקיי. הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת לכם, לפני שניגשים לשיעורי בית, זה לבדוק, זה מה שאני עשיתי, כן? האם אני, לקחתי זמן להבין שזו הדרך ללמוד, כן? אבל האם אני יכול לפתור את התרגול לבד? נכחתי בתרגול, הסכמתי עם כל מה שראיתי, והשאלה היא, האם אני יכול לשבת עכשיו, לקרוא את הסעיף שרון כתב ולדעת מה צריך לעשות, כן? כי זה באמת מאוד מאוד מבלבל לבוא ו, אוקיי, רוצים את כוח הגרר, מאיפה מתחילים? מה עושים? כאילו, ילד זורם, מה קורה? אז אתם לא אמורים לדעת את זה. רק מי שעשה את התרגול, ראה כבר את הנולד ויודע שצריך לעשות את הזורם, שיש לנו את כל המידע לדבר על הזורם. זה בדיוק אותה שאלה, פשוט מוטלת, מורמת בזווית אלפא, כן? זה כל הסיפור. אבל המאמץ שנוצר לתקוס, זה נוצר גם כתוצאה מערכים של ה-MGC אלפא שהילד מפעיל, לא? בוא נחשוב על זה. הזורם, הנה הזורם שלי כאן, זה הזורם שלי. הזורם מרגיש את הילד באיזושהי מהירות, כן? US נקרא לו נגיד, כן? הוא סלייב. וזה מה שגוזר אותו. זה מה שמניע אותו. הנה כאן ליד, פה. עוד הילד לא הגיע לזה, יש זורם שבמנוחה ובסבבה שלו לגמרי, כן? הוא ממש בסבבה שלו. הכל טוב איתו, הוא לא זז. כן, אני מסכים איתכם שאפשר לנסח את השאלה יותר טוב ולהגיד כאילו, שהגרביטציה לא מספיקה כדי להפיל את הזורם למטה. גרביטציה נשארת בגלל איזשהו כוח מאוד מאוד חלש ולא נשפח פה, זה פשוט מגלצ'ה רטובה, כמו מגלצ'ה אחרי הגשם. היא לא מפילה מים, כן, נכון? אז זה מה שהתכוונתי, שהמגלצ'ה קצת חלקה, קצת רטובה, אוקיי? אז זה הסיפור פה. אז מה שדווקא מזיז את הזורם, הזורם במנוחה לגמרי, מה שמזיז אותו זה סלאק, זה הילד הזה שמתגלץ עליו. בסדר? אז אני מסכים איתך שזה היה מאוד מבלבל, רגע, מאיפה להתחיל, מה לעשות וזה? אז יש שתי גישות לזה. או שאני פשוט מנסה את אופציה א', עובדת, מגניב, לא עובדת, סבבה, בוא נמשיך לאופציה ב', הכל טוב. כאילו, one way to find out, מה שנקרא, נכון? או גישה אחרת, רגע לראות את התרגול. לראות שאני יודע לפתור אותו לבד. ואם יש שלב שלא הבנתי, או לא עליתי עליו לבד, זה בסדר.
אתם יכולים להגיב, לשאול, אני עונה לסרטון, כן? תגידו איזה שנייה, איזה רגע, אני אגיב לכם. אבל זה כאילו מאוד כזה, כבר בא לי לדעת את כל מה שהיה בתרגול ככה. לא, אח שלי, זה לא עובד ככה. אתה ואני לא גאונים ברמה הזאת. אני צריך לחזור על החומר. לא, לא, אני פשוט, אני מדבר בשם עצמי. כי אני בתור סטודנט, שאני הייתי רואה את התרגול ואני כזה, סמק, מה זה? הייתי בתרגול, למה אני לא מצליח? זה שהייתי בתרגול לא אומר שאני יודע עכשיו להזיז, להגיד למתרגל, זוז רגע, אני אסביר לכם איך עושים את השאלה. זו הרמה שאתם צריכים כדי לפתור את תרגיל הבית. ברגע שאין לך את זה, ואתה מנסה לפתור את תרגיל הבית, כאילו התרגיל בית מרגיש, וואו, זה כמה רמות מעליי, כי זה כמה רמות מעליך. יש איזשהו משהו ביניים שלא עשית. בסדר? ניסית לקפוץ קצת יותר די גבוה, וזה בסדר. כאילו, למדתי את השיעור, לא הצלחתי, חזרתי לתרגול, עשיתי אותו כמו שצריך, ניגשתי לתרגיל הבית והכל היה סבבה. בסדר? אז זה טיפ שאני רוצה לתת לכם בעניין הזה. גם דרך אגב, יש את השאלה הנוסף בשיעורי בית, יש את הקון הזה שמסתובב, נכון? עשיתי שאלה מאוד דומה בתרגול, כן? אז ממש שווה לראות שאני מצליח את התרגול לבד, לספר את כל המהלך הכרונולוגי שרון עשה בשיעור, כן? ואם משהו לא ברור זה בסדר, תגיבו, תשאלו, אני אענה. אבל אז לגשת לשאלה הזאת. אבל מי שינסה לגשת לשאלה הזאת, בלי לבדוק שהוא הבין את הסרטון, אז שוב, יהיה לו קשה והרבה זמן. אני חושב שבסוף זה יוצא כמעט אותו זמן, כן? רק שדרך אחת מלאה בתסכול, ודרך אחרת זה כזה, סמק, אני תקוע, אני צריך רפרנס, רגע, אני אראה את התרגול, סבבה. ואז אחרי זה יש לך הזדמנות להוכיח שהבנת באמת לבד. בסדר? רון, יש אפשרות לתאם מה שאת קבלת? כן, יש ביום... גם על תרגול אחר, גם על תרגול. אני יודע, והסיבה שאני עוד לא מחזיר תשובה לגבי שאר התרגולים זה כי אני רוצה כיתה, אז בדיוק דיברתי עם הנציגה שלכם. יש לנו כמה אופציות לתרגולים, ונמצא איזה שעה שהיא סבבה. כי אני במחקר בלוז מלא, כן? אז... פשוט גם לנו יש... זה בסדר, זה בסדר. דברים לעשות ואנחנו... אני מאוד רוצה לתת תשעת קבלה. לא, כאילו, לא מרגיש כן, כן. לא, פשוט כאילו, אני נגיד לא מרגיש בנוח להגיב ביוטיוב וכל זה, ו... אז כאילו אין לי כל כך פלטפורמה שאני יכול להיעזר בה. אין בעיה, בסדר. טוב. בסדר, הפיזיקה היא לא שלי והיא לא של ניוטון והיא לא שלך, אנחנו מדברים על זה, זה של כולם. זה קמת בפרצוף של אלוהים הפיזיקה, כן? זה קצת שאנחנו יודעים עליו. טוב, אני מוכב ל... יאללה, בהצלחה בהרצאה. אוקיי, אז לגבי סיגבן. כן. מצא מנקום הגרד. אז כאילו, זה יוצא, מה דאר? אז עכשיו יוצאת מה דאר שכבר... כן. אז יוצאת בי, ואחרי כך. מה? מה השאלה? השאלה היא למצוא את התאוצה. מצא את התאוצה, כן. איך נמצא את זה? אנחנו נמצא את המהירות. יותר פשוט מזה. תגידי לי ביטוי בפיזיקה עם תאוצה. יפה. סיגמה F שווה dp ל-dt. אצלנו אין איבוד מעשה, הילד לא מתפורר במהלך הדרך שלו למטה, למזלנו, כן? לא נשמטת לו גפה או משהו כזה. אז הדבר הזה שווה ל-M, D-U, ל-D-T. מי זה? מי זה? זה התאוצה. מצאתם אותה. פשוט צריך לחלק את הכוחות במסה. זה הכל. הכוחות שפועלים על הילד או לתנועה? הכוחות שפועלים על הילד, המסה. כאילו בכיוון התנועה שלו, X. ממש סטרייט פורוורד, כאילו אין פה שום, אין פה שום מוקש. עוד משהו שלא עברו בניסוח? מה השאלה? גובה הילד התחיל בהפרש גרובה ל-0, תוך כמה זמן הגיע הילד למים הפנינים בבריכה שבתחתית המגלישה. מה מחפשים? T-final? מחפשים T-F, נכון. מחפשים זמן. כן. מחפשים את הזמן שלקח לילד לעשות את המסע שלו מלמעלה למטה. זה כל האורך, נכון? אז נעשה את הגורס כאילו? כדי לדעת את האורך. T-final. כן. אנחנו עושים את הזמן של חלף מפה לפה. כן. כן. יש לנו את הזווית ואת הגובה.
מעולה. נכון. יש לך זווית ויש לך גובה. כן, אז לפי הקשר, x שווה bt. x שווה מה? bt. לא, למה x שווה? מה ההגדרה, סליחה, יותר נכון, את רוצה לקשר בין x ל-v, נכון? כן. מה ההגדרה של v? מה זה ההגדרה? תגידי לי מה זה v, מה זה אומר מהירות? x שווה vt, זה לא נכון. אני כן יכול לרשום את ההגדרה של מהירות. מה ההגדרה של מהירות? כן, זה dx ל-dt, אבל אני רוצה שתגידי את זה בצורה יותר חכמה, יותר בוגרת, עוד יותר בוגרת. שינוי המקום שלי בזמן, זו הגדרת המהירות. אני פה ופתאום אני שם, השינוי הזה שעשיתי בזמן ועכשיו אני שם, נקרא מהירות, נכון? אז מהירות זה dx ל-dt. במקרה שלנו, חד בעיה חד מימדית, אז dx באופן כללי, הוקטור r, וקטור המהירות, נכון? זה את יודעת שנכון. את רוצה לעשות לכל אגף אינטגרל בזמן, ולהגיד ש-x שווה vt, אבל את יודעת ש-v משתנה בזמן, כי מה שאלתי סעיף קודם, מצא את התאוצה. אז כאילו רציתי להדגיש, חבר'ה, אל תכתבו x שווה vt, יש לו תאוצה. אוקיי? בסדר? אני מאוד ניסיתי, מאוד ניסיתי שזה יהיה כזה מכווין אחד לשני, אבל שוב, אני לא אובייקטיבי, כן? אני אחרי הרבה שנים לא אעשה את המשוואות האלה, אז אני יודע שזה קצת אחרת, אבל ניסיתי. בסדר. אז ברור שלא x שווה vt, זה היה עושה חיים מאוד מתוקים אם זה היה x שווה vt, אבל זה בדיוק הקטע. שהחיים לפעמים קשים, ויש כאן איזשהו אתגר ששתלתי לכם, אתגר הנדסי. בסדר? כן. צחוק של תסכול, זה בסדר. אנחנו צריכים להתייחס להערה בסעיף א', זה שימור אנרגיה. כן. אוקיי, לא בסעיף א', נתתי שם... בסעיף א', בואו... תסתכלי, הבנתי שזה קצת קשה מדי. כאן הייתם צריכים לעשות סקיילינג. והבנתי שזה היה קצת אתגר מדי לחשוב מה המהירות שיש לילד. כי פה נתתי לכם שהסליידר התחיל במהירות 8 מטר לשנייה. זוכרים? אז אמרתי, אז מה שאמרתי שילד שעומד בתור של המגלצ'ה ואומר, אין לי כוח יותר לחכות, אני פשוט קופץ למים, כן? אז המהירות הכי גבוהה שהוא יגיע אליה, כן? זה מהירות מאוד מאוד גבוהה, אני חושב שהיא יוצאת איזה 15 מטר לשנייה, אני חושב, או 20 מטר לשנייה, לא זוכר. כאילו פה התחלנו ממנוחה. אה? פה התחלנו ממנוחה. כן, כן, אבל הדיון הזה שעכשיו עשיתי, זה קשור לסעיף הקודם. כן. זה היה כדי למצוא הערכה למה זה U. אז נתתי פה U, שהוא מה זה מפרגן? כאילו אין מצב, ילד, שאתה מגיע ל-U כזה גדול. זה, כן. אז ראיתי שאפילו אם היו הכי גדול שהוא יכול להגיע אליו, אם לא הייתה, לא הייתה מגלצ'ה ולא היה חיכוך איתה, אז עדיין מנצחים, אז זה מה שרציתי להראות פה. עכשיו כאן, עם אותה הנחה, את יכולה גם לדעת תוך כמה זמן הילד פחות או יותר יגיע למטה. אם אני יודע שהילד יגיע למטה, בערך הזמן שלוקח לו ליפול למטה, בערך, כן? לוקח לו ליפול 5 שניות נגיד, לוקח לו להתגלץ' 7 שניות, כאילו, נכון? 8-10 שניות, אבל לא דקה וחצי, לא 10 דקות להתגלץ', נכון? אז אמרתי, תשתמשו בזה כדי להבין משהו. בעובדה הזאת, שוב רציתי שתעשו סקיילינג, כן? סקיילינג קצת אחר, סקיילינג של פשוט, מה שקורה זה שפה יוצא לך ביטוי מאוד מגיל, יוצא לך אקספוננט ועוד T, ואת רוצה לעשות LAN, אבל את לא יכולה לעשות LAN, כי אז T יהיה תקוע ב-LAN והצלת את האקספוננט, אבל אז תעשי LAN, כאילו, את לא יכולה לחלץ אותם. את צריך להפוך את האקספוננט למשהו שאנחנו אוהבים. מה אנחנו אוהבים? פולינומים. אנחנו אוהבים פולינומים, ואנחנו יש את טור טיילור, שטור טיילור הופך מפלצות מתמטיות לפולינומים. זה היה הטריק בחלק השני. היה משהו שאפשר לתקן בניסוח, כדי שזה יהיה ברור יותר? כי אני די חושב שרשמתי את זה, כאילו בצורה... זה היה ברור. כן? אני חושבת שזה משהו בניסוח. זה היה רק מפחיד, זה היה רק חדש, זה היה מה? סתם פשוט לוקח זמן להיכנס לעניינים. כן. נראה לי זה היה... כן, זה האתגר בדברים האלה, בטח.
בסדר, זה טוב. זה טוב. אני עדיין לא ראיתי את שאלה 3. כדאי לראות אותה. בפייפייה. לא. כדאי לראות את שאלה 3. בסדר, בסדר. שוב, מה שאני מציע זה לחזור על התרגול. אחרי התרגול, האם חזרת לתרגול? בדיוק, זה מה שדיברתי. שאלה 3? שאלה 3, עשיתי משהו, כאילו דיברתי על הדברים האלה בתרגול קצת. נכון? כן דיברתי. שוב, מי שהיה בתרגול, שוב, זו הדעה שלי, זה מה שעובד לי. כאילו, אני הייתי יושב בתרגולים והייתי מסכים. לקח לי זמן להבין. אני לא הייתי, הייתי פעם אומר שאני יודע את התרגול. הייתי בתרגול, זה לא אותו דבר. אני מסכים עם מה שהיה בתרגול, שכנעת אותי. אבל אני לא יודע את זה. אני לא יכול להחליף עכשיו את המתרגל. אני לא יכול, אם המתרגל אומר לי, רון, ביום רביעי, בבוקר אני לא יכול להגיע. אתה יכול להחליף אותי, להסביר להם את התרגיל? לא יכול לעשות את זה. זה שהייתי בתרגול, זה לא אומר שאני יכול להחליף אותך עכשיו. אבל זה בדיוק ההגדרה למה ש... לאם אני מבין או לא מבין, כן? אז זה משהו שחשוב להגיע לרמה הזאת, להבין את התרגול, לרמה שאני יודע להסביר אותו למישהו אחר, כן? המישהו אחר זה יכול להיות עצמי או לחבר שלי. ללמוד ביחד זה מעולה. אני ממש מודה אתכם ללמוד ביחד. תסבירו לחבר שלכם את התרגול, תעברו רגע לתרגול, תראו שהבנתם אותו. זה מאוד מפתה. ישר לרוץ לפתור את התרגיל לבית, לסיים מטלות, כן? אבל אני מבין את זה, אני מבין מאיפה זה מגיע, אבל יש איזושהי אשליה שאתם כאילו יוצרים לעצמכם. כי אתם עוד לא ברמה של תרגיל לבית, אם עוד לא עברתם על התרגול. זה בסדר. אני הייתי עושה לי דף סיכום כזה של מסקנות מהתרגול וההרצאה, ואיתו הייתי מגיע לשיעורי בית. שיעורי בית עדיין היו קשים, אבל היו סעיפים שהייתי אומר, מה? זה בדיוק כמו שעשינו בתרגול אחד לאחד, טק, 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 טק. אני יודע לאן ללכת, עשינו את זה ב... כאילו, לא רק שידעתי שראינו משהו דומה בתרגול, ידעתי מה לעשות. אני יודע לפתור את התרגול. בסדר? זה האישיו. זה לוקח זמן, זה לוקח זמן, אבל בסדר. בונים אתכם, עושים אתכם מפלצות כאלה של ידע ויכולת לפתור שאלות ובעיות, אתגריות, הנדסיות אמיתיות מהחיים. שזה אנחנו פה. זה ה-NBA, לא של הכדורסל, של הזה. של החבר'ה שרוצים להיות חוקרים ומהנדסים. אתם לא תמציאו סטארט-אפ אם לא תדעו להתמודד עם השאלות בתרגול. זה הרעיון. נכון? כן, זה זה. זה לא יהיה שונה. מבטיח לכם. זה לא יהיה קשה יותר. זה אותה רמה. אפשר להסביר לי את שאלה 4? שאלה 4. תחתיו במבט על לא הבנתי. את המרחביות. כן, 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 כן. מרחביות. סבבה. תכלס, חנוכה, סביבונים, זה, כן? זה כאילו, יש סביבון, אני אצייר את זה תלת מימדי. יש סביבון והוא מסתובב. זה מה שיש פה. סביבון שמסתובב. אבל במה הוא מסתובב? זה הזכר, ויש לו נקבה. אופ, כן? אז הוא מסתובב בתוך כלי כזה. הסביבון מסתובב. בתוך כלי כזה שמכיל אותו. אתם לא רואים פשוט את המסביב. נכון? בפנים. וכאן, בפנים יש זורם. למשל, אנחנו בביו-רפואה, אז אנחנו מאוד אוהבים לחקור דם, כן? הרפדים. אז יש פה נגיד דם שהדבר הזה מסובב אותו, או הוא מסובב אותו. אתם רואות את זה? כן, אבל זה יכול להיות בתנובה, הם רוצים לבדוק האם הגבינה צקי שלהם, הצמיגות של הגבינה צקי שלהם, ולשים פה סקי, כן? או משהו אחר, אם זה הביוטכנולוגיה ומזון, כן? או אם זה הנדסת מכונות, אז הם בודקים איזשהו שמן שצריך להקל איזושהי תנועה של היד של הרובוט, היד הביונית הזאת, כן? הם נזים בו איזשהו שמן והם רוצים לדעת מה הצמיגות שלו בשביל המשוואות שלהם. זה מכשיר פשוט שבודק צמיגות, שזו תכונה סופר חשובה של זורם, כן? זו הסיבה שאנחנו מרגישים זורם צמיגות, כן? כי אם אני במים ואני עושה ככה עם היד מהר, אתם פתאום מרגישים את הגל הזה בתוך המים, איך הוא הגיע אליכם? אני עשיתי חיכוך על המים, והם עשו חיכוך על בגזירה על המים הזה, למים, למולקולה, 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 עד שזה הגיע אליכם, והרגשתם את זה. כן, עם אוטובוס חולף, הוא מעיף לי את הבלורית כזה, מה קרה פה? היה פה צמיגות, כן? זו תכונה סופר חשובה. אז הרעיון של השאלה הזאת זה להתאמן ולמצוא צמיגות בעזרת איך שהמכשיר הזה עובד. בסדר? זה קלאסי. זה פלויד מקניקס קלאסי. כל הספרים. שאלה הכי קלאסית שיש בפלויד מקניקס. מה שאוהבים לעשות בשאלה הזאת זה לשנות את הסביבון הזה. פעם סביבון עגול, חצי כדור, משולש,
יד של אגרוף שעושה ככה, לא יודע, כאילו פשוט להחליף את הבוחשן. אבל זה קלאסי, הנדסת מכונות קלאסית, פלואיד מקניקס קלאסי. ברורה גיאומטריה? כן, אז אולי נוסיף ציור תלת מימדי? כאילו זה חתך. שח, חתכתי. זה פשוט חרוץ. רוצות לצייר ציור? לשלוח לי? אני אעלה. באמת, זה הקורס שלנו. תעשו זה. אני אעלה. אני אשדרג. כאילו פה הנזל. ציירתי את זה. סבבה, אם תעשו ציור טוב, מקצועי כזה יפה, יאללה, אני אעלה. בכיף. מקצועי. אני עשיתי את הציורים האלה בפאורפוינט. בואי, כאילו, זה נראה אחלה, כן? אז אני מאוד אעריך את זה, וכל ה-150 סטודנטים שלנו מאוד יעריכו את זה. זה הקורס שלנו, זה החוויה שלנו, אם תרצו לשפר. מדהים. כן, עוד משהו שעת קבלה שיעורי בית? לא, אני מקווה שיעורי בית לא. סבבה. את מה? בסדר, זה טוב, להיות תקוע זה טוב. שם אנחנו, במקומות הלא נוחים אנחנו גדלים, זה בסדר. בסדר, בסדר. תראה, אני באופן אישי לא מאמין בגדול בציונים. אני מאמין בזה שמישהו שרוצה לדעת, ישקיע וילמד. הם חשובים. אם זה טריגר שעוזר לך ללמוד, מגניב. כן. אני לא קובע את הסיסטם, כן? סיסטם הוא... כן. אני חושב שתרגילים זה המקום שלנו, אם אני באמת רוצה להבין, לבדוק את עצמי. ואם אני לא מבין, יש לי איזשהו חור. זה יכול להיות חור, אפילו לא בקורס שלנו, מכניקת זורמים. יכול להיות שזה חור מקורס אחר. אבל למי אכפת? Who cares? אף בעיה לא תסתכל לך בעיניים ותגיד, כי זה חסר לך מהקורס, למי אכפת? העולם זה משמע של כל הקורסים שאי פעם עשיתם, ושלא עשיתם. זה מה שזה. המחקר מלא פעמים כזה. לא למדתי את זה באף קורס שלי. Who cares? כאילו, זה המחקר שלך. זה חלק איכותי שאתה חייב. כן? כן. מה לא ברור בילד? בוא ננסה למקד את זה לשאלה. אני קראתי את זה 20 פעמים, כי אני קראת 21, אם תעשי את אותו דבר שעשית בלי לשנות שום דבר, תקבלי את אותה תוצאה. אבל נתקעתי, את הקטע. איזה סעיף? אני עוד באה לב, אני ציירתי את הקובייה, אמרתי טוב, יש לי פה גזירה, ואז פה יש לי גזירה, ואז כאילו אמרתי, טוב, מה זה קופי פייסט של התרגול? יס, חד וחלק, זה קופי פייסט של התרגול. כי יש לי את התרגול מטה. וואי, איזה כתב מדהים יש לך? אמייזינג. באמת? אני ממש אוהב. ואז אמרתי, מה זה אותו דבר בדיוק? כן, זה אותו דבר. זה אותו דבר, הדבר היחיד ששונה, זה שהוספתי גרביטציה. את זה, אבל זה משפיע לי על הילד, הילד משפיע על הזורם, אז כאילו... מעולה, הנה, נקודת האינטראקציה. אבל הגרביטציה שיש לך פה, דיברתי על זה בהתחלה של הסרטון. זה אולי כי נכנסת באיחור. זה מה שהיא שאלה. הגרביטציה שיש פה זה לא אם ילד, זה אם זורם. אז זה מה של הבא. פה אין סיכוי לשים 40... רגע, רגע, רגע. לא, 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 לא. רגע, רגע, שנייה, שנייה, בוא נעשה פה סדר. זה שקול כוחות על איזו מסה. על הזורם. כמה הזורם שוקל? הילד שוקל 45 קילו, אני מסכים. את יודעת כמה זה 45 קילו מים? זה פאקינג קוביית זורם פיצית וקטנה. בגלל שאין נתונים, אז חשבנו שזה ילד. שאין נתונים? אין נתונים על המסה. נתונים. כן, נתונים על המסה. אין נתונים על המסה, כי היא מצמצמת. נכון? וזה מה שקרה בתרגול אחד לאחד. אם היית, באמת אני אומר לך, כאילו לא בקטע הזה, בקטע של רונה שוקיסט שהיה בתואר ראשון, היה כזה, כן? אז הייתי בא לרון הזה והייתי אומר לו, רון, תקשיב, תעבור רגע לתרגול, תראה שעשינו משהו ממש ממש דומה. תנסה לפתור רגע את התרגול לבד, תראה שאתה מבין אותו. אל תנסה לרוץ ולהגיד, הנה, הנה, הספקתי, הספקתי, הספקתי עם המון המון סבל. זה לא הרעיון, כן? אני מעדיף אם אתה עושה בדיוק אותו דבר. את רואה שהמסה של הזורם שבדקת הוא בעצם משהו שמצמצם בכלל. יכול לבחור כל מסה שאת רוצה. חתיכה שהיא גרם מים, 2 גרם מים, מיליגרם. כן? מה שאת רוצה. בסדר? זה היה הרעיון פה. וזו תכלס הייתה הכנה להידרוסטטיקה. אנחנו בהידרוסטטיקה התעסקנו, מתעסקים בציר Y, נכון? של הגרביטציה. וכאן אנחנו מתעסקים ב-X, של הגזירה, נכון? ונושא אחרי זה אנחנו נשלב ביניהם. בסדר? אז חשוב מאוד שאת האבן הזאת, ציר הזה תבינו, את הציר הזה תבינו, ואז נתחיל לשלב ביניהם, כן? אז מאוד חשוב להצליח את השיעורי בית, מאוד חשוב להבין מה שהיה בתרגול. זה ה-F טוב שלי בעצם? זה ה-F מה? F טוב.
נכון, אמרתי שיש לי כוח למעלה וכוח בתחתית הפנייה. כן, למעלה ולמעלה. F טוב ו-F דאון. דבר ראשון אמרתי שזה FX, בכיוון X. כן, זה שימור תדר. כן, ואמרתי שיש כוח בכיוון X על הפאה העליונה, ופה כוח בכיוון X על הפאה התחתונה. מי בעצם הכוח שמושך? זה הילד שמגרד את הזורם. הילד מפעיל על קוביית הזורם כוח? הילד מפעיל על הזורם כוח. כוח גזירה, כן? והמים מתחילים להיגזר עד שהם פוגשים את הקובייה הכללית שלך. הקובייה שנמצאת בגובה Y. והיא בגובה DY, קובייה הזאת. למה זה הם שזורם? מה? הם זורם. מסת הזורם. את עושה שקול כוחות על איזו מסה. אני יודע שהתבלבלת, גם היא התבלבלה וגם הוא התבלבל וזה בסדר וזו הייתה שאלה מבלבלת, אבל כן אני חושב שעשינו את זה אני מסכים, זה מבלבל, אבל עשינו משהו מאוד דומה בתרגול, ואם זה מבלבל זה טוב, כי זה אומר שעכשיו שאנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מבינים את השוני וזה כבר לא מבלבל, אני יודע שזה זה זה, זה וזה, ואני יודע להשתמש במשוואה יותר נכון. אני יכול לעשות שקול כוחות על הזורם ושקול כוחות על הילד. מותר לי. בואו נעשה הגדלה מיקרוסקופית, כן? כי אני לא מבינה את הפיזיקה של השאלה. תסתכלי, תסתכלי. זו הבטן של הילד, כן? זה זורם. יש פה הר של זורם וזה כבר מגלצ'ה. כן, מגלצ'ה, לצ'ה ומהירות מנוחה. היא לא זזה. הענן הזה, שזה הבטן עם הפופיק של הילד, כן? אוקיי. בסדר, הגדלתי, זה הבגד ים שלו, כן? הגדלתי ממש, כאילו, אין... זה לא כזה גדול, המים. אבל הגדלתי כדי שתראי, זה ה-H, כן? הילד הזה גוזר את שכבות המים האלה, וגורר אותם לכאן. והם גוררות את שכבות המים האלה. ואלה גוררות שכבות המים האלה, כן? הם גוררים אחד את השני, עד שהם מגיעים לכאן, ואת זה אי אפשר לגרור. זה כבר, זה המגלצ'ה עצמה. הוא לא ייקח חתיכה מהמגלצ'ה איתו, למטה. זה לא קורה. אלא אם כן, המגלצ'ה מתקלפת. ואז זה קורה, תנאי שפה שהקיר מתחפר, כן? אבל זה קצת מעבר לרמת הקורס, כן? וזה מה שקורה. הילד מפעיל כוח גזירה על המים האלה, כן? וההשלכות שלה, כוחות גזירה האלה זה בעצם כוח קרב. סליחה, בוא נדייק את זה. הוא מפעיל מאמצי גזירה, שהתוצאה של מאמצי הגזירה האלה יהיו כוח הגרב. את בחרת קובייה כללית של זורם. שאלה דווקא באה במגע עם ה... לא, אולי כן. בחרתי כללית, בחרתי בגובה Y. כל מה שרשמתי פה נכון לכל הקוביות בכל הגבעים. זו קובייה זורם כללית. נכון? זו קובייה זורם כללית. זה שלילי, נכון? אה? כוח גרר. עוד לא הגענו לכוח גרר, הגענו למאמצי גזירה. כן, אבל... יש כאן מאמץ, טאו. וכאן יש מאמץ אחר שפועל על הפאה הזו, טאו, לצד השני. זה הטאו בגובה Y ועוד DY, וזה טאו Y שלנו, נכון? כל אחד פועל לכיוון אחר. אם אני רוצה להכניס אותם למשוואת הכוחות, אני צריך לכפול אותם. אני צריך לכפול אותם בשטח. כי הקשר בין כוח לבין מאמץ גזירה הוא כזה. נכון? עכשיו, בגלל שהקובייה שלי מאוד קטנה, אני אומר שהטאו הזה אחיד על כל הפאה הזאת. זה הרעיון. מעולה, מעולה. לא שאלה קלה. לא באנו, לדעתי לא שאלה קלה. אבל אני חושב שהיא מאוד דומה לתרגול, וזה מה שעושה אותה לאפשרית. בעיניי. כן? אבל שוב, אני פתוח לפידבק שלכם, יש הערה שאתה חושב שצריך, ציור שחסר, משהו כזה. כיף. זו פעם ראשונה שאנחנו מעבירים את הקורס הזה, חשוב להבין את זה. השאלה הזאת נכתבה שבוע לפני שפתרתם אותה. רואים. בסדר, בסדר, אוקיי. קיבלתי את זה, איי, בסדר. בסדר. יש לי שאלה לגבי התרגול, שהיה תרגול 3. כן, תרגול 3. תודה רבה. בכיף. כן. מאמץ החזק ביותר. אז אמרת שזה בגלל פרבולה. פרבולה זרימה זה פרבולה. כן. אז
אז לא הבנתי מה הקשר. אני ממש אשמח שתגיבי ישירות. אמרנו שהחזק זה בקצוות. נכון. אני ממש אשמח שישירות תגיבי לסרטון, ואני אתן כזאת פסקה של הסבר, וכל מי שזה לא היה לו ברור כמוך, יקרא את זה, ידע את זה, גם לסמסטר הבא, גם עוד חברים, זה בטח ביוטיוב, כל ביוטיוב. שיבור מידע. בסדר? כן. בנות, ממש תודה לכם על השאלות, זה היה מעולה. אני חושב שהרבה הרוויחו מזה.